יופי. קמבוצ'ה, איך אנחנו מגדלים ומטפחים את הקמבוצ'ה ואיך היא הולכת להוציא את השמפניה של הטבע בתהליך של ההתססה. אז מה המצרכים שאנחנו צריכים? אז כמובן שאנחנו קודם כל צריכים את הקמבוצ'ה. הקמבוצ'ה שפה איתי, יש פה כמות ענקית שהולכת וגודלת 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 וגודלת. נכון, היא נראית כמו מדוזה והיא מהממת, והיא תכף עוברת, היא הולכת לעבור שטיפה. היא הייתה פה בצנצנת, היא הייתה פה בצנצנת הגדולה הזאת. בצנצנת הזאת יש סוכר. אוקיי, אז ניגש ישר לעניין. אז איך אנחנו מגדלים את הקמבוצ'ה? יש פה מיכל גדול של בערך 5 ליטר, ובמיכל הזה אני שמתי חצי קילו סוכר. סוכר לבן, לא סוכר חום, לא שום סוכר אחר, סוכר לבן, כזה הפשוט ביותר. למה? כי ביחד עם התה היא עוברת איזשהו תהליך התססה. אז חצי קילו סוכר, ולפה אני שמה טיונים רגילים ששואלים אותי, אם זה טיונים, איך זה בטעמים, איך זה בא בטעמים בבתי קפה וכן הלאה. אז אנחנו מתחילים בטיון רגיל, כי רק דרך טיונים רגילים היא יכולה לגדול. תאמינו לי שניסיתי את כל הסגנונות במשך השנים, הייתי 9 שנים, והדבר הכי נכון והתססה הכי נכונה לעשות את זה עם טיון רגיל. אז אנחנו שמים פה את הטיונים, וגם מומלץ מיכל גדול, לגדל את זה במיכל של 5 ליטר והלאה. שמתי פה את כל 4 הטיונים, אפשר גם 5 טיונים. אני מוסיפה מים רותחים לתוך המיכל. אוקיי, אפשר גם להוסיף יותר, אבל זה בהחלט מספק. מה שקורה פה עכשיו, התה הופך להיות מיצוי ביחד עם הסוכר. ופה הזמן לערבב את המיכל, זאת אומרת לערבב את מה שיש בפנים, את התרכיז, ולאחר מכן שזה מתקרר אנחנו מוציאים את הטיונים ומוסיפים למיכל מים. אז מאוד מומלץ שהמים יהיו מים לא מהברז, מאוד מומלץ שהמים יהיו מים מזוקקים. זה יכול להיות אוסמוזה הפוכה, זה יכול להיות תמי 4, זה יכול להיות כל מים מינרלים שתבחרו לעצמכם. אחרי שמילאנו את המיכל, מומלץ למלא אותו, נגיד אם יש לנו 5 ליטר, אז מומלץ למלא את המיכל 4.5 ליטר. כי אל תשכחו שיש לכם אחר כך להוסיף את הקמבוצ'ה עצמה, את הפטריה. אחרי שאנחנו מוסיפים את הטיונים, אנחנו מוציאים את הטיונים, אנחנו מכניסים את הקמבוצ'ה פנימה. כמובן שבשום פנים ואופן לא שמים את זה במים חמים, מחכים שהמים יתקררו, ואז אנחנו שמים את הקמבוצ'ה. אחרי שאנחנו ממלאים עוד מים. נהדר. אחרי ששמנו את הקמבוצ'ה, אנחנו לוקחים איזשהו בד. זה יכול להיות חיתול, זה יכול להיות חולצה, איזשהו בד שהוא מעין מסננת, שתהיה חדירת אוויר פנימה. ואז אנחנו סוגרים את החלל העליון, ושמים את המיכל ביחד עם הקמבוצ'ה, בלי הטיונים, מלא במים, באיזשהו מקום שהוא לא מקום שהוא ממש מואר, לא מואר לקרני השמש. אנחנו מחכים 3 שבועות ואנחנו בודקים את הטעם. אז זה בעצם מה שהיה בפעם הקודמת, למרות שהשתמשתי וממש במשך ימים השתמשתי במיצוי. את המיצוי אני משתמשת גם ממש בצורה חיצונית לאור. זה מדהים, לבת שלי עכשיו הייתה פריחה ושמתי לה את זה ווואו, באמת פעם ראשונה שניסיתי את זה. ולא עוד שימושים אחרים שזה בעצם שימושים פנימיים. זה גם נותן בוסט אנרגטי, וזה גם עובד על מערכת העיכול, משפר את מערכת העיכול, את הפלואורה של המעיים, וכן הלאה, כל זה בעצם חקירה שלכם. אז בעצם זה המים, זה ההתססה, זה השמפניה של הטבע, אחרי שהמים שלה מוכנים. ואיך אתם בודקים את זה? אתם פשוט לוקחים כפית ובודקים את הטעם שלה. לוקחים כפית, אחרי שזה המיכל הגדול, אחרי 3 שבועות, ובודקים. פשוט ככה. אז הטעם הוא טעם ממש כמו של חומץ תפוחים, ופה אנחנו יכולים לשפר אותו עם כל מיני טעמים אחרים. מה זה אומר לשפר אותו עם כל מיני טעמים אחרים? אז אנחנו לוקחים רבע כוס קמבוצ'ה, שמים את זה ביחד עם מים, ביחד עם סודה, ביחד עם לימון, ביחד עם דבש, עם מה שבא לכם לבוסט אנרגטי. חוץ מזה, כל השאר זה החקירה שלכם.
אז הנה, למי שביקש, אני מאוד מקווה שהסרטון הזה יעזור ויספק. אם יש לכם עוד שאלות, ואם אתם מעוניינים לקבל חלק מהקמבוצ'ה ולגדל, אתם מוזמנים לבוא אליי לקחת את זה, זה בחינם ממני אליכם, רק בריאות.